שלום פרופסור איתן גלבוע. שלום. מומחה לארצות הברית באוניברסיטת בר אילן וחוקר בכיר במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. נתחיל מארצות הברית, זה ממש צמוד בין טראמפ וקמלה האריס. כן, בעיקר בכל המדינות המתנדנדות שהן המדינות הקובעות, שזה אומר שהבחירות בעוד 45 ימים יש מצב שבו לא נדע ממש עד אפילו אחרי יום הבחירות מי ניצח. אתה יודע, מעניין שמדינה של 345 מיליון אנשים, הבחירות שם בסוף מוכרעות על ידי מיליון איש. לא מיליון, אפילו פחות. יכול להיות כמה עשרות אלפים, אולי מאות אלפים. זה יכול להיות פנסילבניה, ויסקונסין, אריזונה, אולי נבדה. כי זה מדינות שיש להם הרבה אלקטורים, כאילו נציגים? לא. אלה מדינות ש... אני יכול להגיד לחשב מה יקרה ב-43 מדינות של ארצות הברית. שידוע מראש שחלקן הולכות לדמוקרטים וחלקן הולכות לרפובליקנים. ושום דבר לא משתנה שם? דור הולך ודור בא ולא משתנה כלום. בדיוק. זה בדרך כלל בחוף המערבי והחוף המזרחי, ערים הגדולות, זה הולך לדמוקרטים. כאילו העשירים והמסודרים הולכים לדמוקרטים. יכול להיות. יש גם עשירים רפובליקנים. יש, בכל אופן, יש שבע מדינות ששם זה מתנדנד. שם פעם זה ככה ופעם זה אחרת. ולכן המדינות האלה קובעות. ובתוך המדינות האלה זה מספרים די קטנים שקובעים בסופו של דבר מי יהיה הנשיא. אני רוצה לשאול אותך, פרופסור גלבוע, לפי הידע ההיסטורי שלך, עד כמה הסקרים אכן משקפים את המציאות לאורך המערכות בחירות? טוב, היו כישלונות גדולים, אנחנו יודעים אותם, בייחוד 2016, ששם הילרי קלינטון הוליכה בפער גדול, ובסוף טראמפ ניצח, ואז כל הסוקרים התחילו לעשות חשבונות ולראות איך לדייק יותר. אז יש, קודם כל יש שני סוגים של סקרים, סקרים שהם נעשים על ידי גורמים שרוצים להשפיע על הבחירות, ושם אי אפשר לסמוך על אף נתון, זה בא מהמפלגות עצמן, או ממכוני סקרים שהם קשורים לאחת המפלגות, אז שם בכלל אני לא מסתכל. יש סקרים אחרים, בעיקר של אמצעי התקשורת הגדולים, ששם יש להניח שיותר סביר שהם קצת יותר מדויקים, אבל הכי מדויקים, עדיין יש פערים גדולים, יש, קודם כל יש את הפער הסטטיסטי הידוע, שזה השגיאה הסטטיסטית הידועה, זה בסדר גודל שבין הם אומרים 3%, אני אומר 4%, אפילו יכול להיות 4.5%. אז אם אומר לך מישהו מוביל ב2%, אבל זה לא משמעותי. ואני חושב שהשנה זה עוד יותר מסובך. גם הסוקרים עצמם אומרים שיש שתי קבוצות שמסובך מאוד לדגום אותן, זה המצביעים של טראמפ והמצביעים הצעירים של, בעיקר שהולכים לקמלה האריס. תראה, בארץ, אני שמתי לב כבר לפני אולי 15 שנה או משהו כזה, התחילו לבלף את הסוקרים, שהיו היו מתקשרים, והיו פשוט אומרים משהו הפוך, ואז זה שיבש את הכל. גם בארצות הברית זה ככה? אני מניח שיש כאלה, ולא יודעים אבל איך לטפל בכאלה, כי שואלים כמה שאלות לגבי העבר, ואז אם מישהו ככה מבלף, אז אפשר למצוא את זה. כן, יש לתופעות האלה בכל המדינות הדמוקרטיות. טוב, בוא נלך לסיפור שלנו, איך אנחנו מתחברים לעניין הזה. המלחמה בישראל, הבחירות בנובמבר, המאבק בין טראמפ לקמלה, הכל משפיע על המצב שלנו. וכל מה שנאמר, כאילו, מסר, אומרים שיש מסר אמריקאי, אנחנו מגבים אתכם על המלחמה מול חיזבאללה, מלבנון, אך ישמרו לבצע מהלך שמשמעותו מלחמה כוללת. כאילו מלחמה כוללת זה מלחמה עם איראן, ואז מה? אוקיי, אז כאן יש דילמה. מפני שמצד אחד האמריקאים מבינים שישראל לא יכולה להשלים עם התוקפנות של חיזבאללה לאורך זמן. אחי, אני מזיל דמעה, אני שומע את ראש ממשלת לבנון מדבר על התוקפנות של ישראל. מדובר עלו פה בחיזבאללה שתקף את ישראל בלי שום פרובוקציה. מה אתה רוצה שיהרגו אותו? הוא לא רוצה שיהרגו אותו. אז הוא אומר את זה. כן, אבל זה הצביעות שלהם, והם פונים לאום ולמועצת הביטחון שירסנו את ישראל. כל זה מגוחך. אני לא מבין עד היום למה לא, אנחנו לא מגישים כל יום תלונה למועצת הביטחון על התוקפנות של לבנון. לא, אני לא מדבר כרגע על חיזבאללה. בכל אופן, הדילמה האמריקאית זה שמצד אחד מבינים שיש, אנחנו צריכים להתמודד עם הסיפור הזה של חיזבאללה. מצד שני, ההתנגדות שלהם למלחמה כוללת, קודם כל זה לא טוב לבחירות. וזה הממשל ביידן,
חושש שזה יגרום לזה שקמלה האריס תפסיד, אבל גם יש לא מעט בסיסים אמריקאים, ויש חיילים אמריקאים, יש בערך משהו כמו 900 חיילים בעיראק, יש 2,500 בסוריה, הם יושבים שם עוד חלק מההיסטוריה של מלחמה בדאש, אם כי מדובר עכשיו שהם יעזבו ועד דאש יתחזק, אבל הם חוששים, ויש להם בסיסים במפרץ, במדינות המפרץ, איראן כבר הודיעה שאם תהיה מלחמה גדולה, היא תתקוף את, את הבסיסים האמריקאים. אז יש כאן גם אינטרס, נגיד נקרא לזה אינטרס לאומי של ארצות הברית, וגם מחשש שאם תפתח מלחמה גדולה, והאיראנים יתקפו את ישראל, וכל הגרורות של איראן, אז ישראל תצטרך התערבות אמריקאית ממשית. מה, חיילים וצבא? חיילים לא, אבל okay. יש להם פה נושאת מטוסים, אחת, השנייה הם החזירו, יש להם המון המון כוחות, בעיקר במפרץ, הם חושבים שאם ישראל תיפגע יותר מדי, הם יצטרכו להתערב, ושוב, מלחמה ועוד התערבות אמריקאית, זה מתכון גרוע מאוד לבחירות, ולכן הם אומרים, הם מזהירים בפני מלחמה כוללת, אבל אני חושב שזאת יכולה להיות אפילו שגיאה במובן הזה, שחיזבאללה, איראן, מסתכלים ואומרים, טוב, הנה, ארצות הברית מרסנת את ישראל, אז אפשר להתקיף יותר את ישראל. אם הם היו, לא אומרים כלום, אם היו שותקים, וחיזבאללה היה אולי יכול להניח שיש אור ירוק לישראל מארצות הברית, שארצות הברית לא אומרת לישראל לא להיגרר למלחמה כוללת, אלא להפך למלחמה כוללת, יכול להיות שזה היה משנה את המצב האסטרטגי של ישראל מול חיזבאללה ואיראן. אבל תחשוב שיש להם בחירות, וגם הם צריכים כותרות לבחירות. אנחנו לא יכולים לחשוב רק על עצמנו. הם חושבים על עצמם, ואנחנו חושבים על עצמנו. בדיוק, כבר אמרנו שהבחירות משפיעות, וזאת הסיבה שמשמיעים את האמירות האלה, ומתכוונים אליהם, ואני חושב שיש הרבה מאוד מסרים עוברים בין בעיקר ברמה של שר הגנה אמריקאי, לוז אוסטין וגלנט, של מערכת יחסים מאוד טובה, ממש על בסיס יומיומי. והנה, אפילו אתמול, לויד אוסטין אמר, תשמעו, אתם צריכים פתרון מדיני, הוא מנסה לשכנע ואומר, אוקיי, תעשו מלחמה, מה יהיה אחר כך? הסדר מדיני. כן. אז למה לכם לעשות מלחמה שתגרום הרבה מאוד... הם אומרים את זה כבר כמה חודשים, כל פעם. אני חושב מהיום הראשון של המלחמה בכלל, מהרגע ש... כל פעם שהוכשטיין מגיע, אומרים את אותו דבר. כן, מרגע שחמאס... תגיד, פרופסור גלבוע, הדברים האלה עשויים, או יש כאלה יגידו, עלולים להשתנות שטראמפ יבחר? אף אחד לא יודע, ואני חושב שטראמפ עצמו לא יודע מה הוא הולך לעשות. ועדיין יש בעיה, מפני שהוא, נניח שהוא מנתח, הוא ייכנס לבית הלבן ב-20 בינואר 25, ייקח לו לפחות, בניסיון ההיסטורי, לוקח לנשיאים לגבש, קודם כל צוות שיעבוד איתם, במדיניות, לוקח כמה חודשים, אפילו שיש לזה תקופת מעבר מנובמבר עד ינואר. זה מינימום חצי שנה מהיום. בדיוק. ולכן, קשה לדעת. אני חושד בטראמפ, כל האוריינטציה הבינלאומית שלו, לא יודע איזה יחס יהיה לו לישראל, הוא כל הזמן אומר, רק לפני יומיים היה כנס של האמריקאים, של הישראלים בארצות הברית, ישראלים אמריקאים, הוא הופיע שם. רגע, הזמינו גם את ביידן וקמלה האריס, והם החליטו לא לבוא. הוא אמר שם, הוא היה שם, הוא אומר את המשפטים האלה שאני חושב שהם מאוד בעייתיים, שאומרים, הוא לא ינסי, היהודים יהיו אשמים. זה ממש נשמע כמו אנטישמי קצת, אנטישמיות. אחר כך הוא אומר שאם הוא לא יהיה נשיא ישראל, תושמד תוך שנתיים. כן. שזה ממש אמירות ממש בעייתיות. בהחלט, בהחלט בעייתיות וקיצוניות. תראה, אני חושב ששניהם לא היו, אני חושב שקמלה האריס גם לא תהיה טובה בשבילנו בכל מיני סיבות. אני חושב שמי שלא יהיה, איזה ממשלה שלא תהיה פה, אני חושב שאחרי הבחירות המצב שלנו לא ישתפר. לא ישתפר. אם אנחנו לא נשפר, הוא לא ישתפר. תודה רבה. נכון. אבל אני חושב שגם אם נשפר, אנחנו צריכים להתכונן לזה. צריך להבין שהתמיכה של ארצות הברית בישראל זה לא משהו שהוא פועל בלי שאתה דואג לו ומטפח. כן, ברור שהוא הולך ויורד. טוב, פרופסור גלבוע, אנחנו נמשיך לעקוב, יש לנו עד נובמבר. עד הרביעי בנובמבר, נכון? חמישה בנובמבר. חמישה בנובמבר. תודה רבה, אדוני. תודה רבה. וגם אחרי החמישי לנובמבר. כן, נכון, אבל קודם כל עד אז אנחנו עוברים לחברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד.